יש כאן מערכת מושחתת שהתכלית שלה להרוס את העם הזה פשוט עד היסוד. מי שלא יבין את זה, ידע לעצמו, הוא פשוט משקר לחייו, משקר לעצמו, הוא פשוט קורא את העם. ידידי, אין משהו אחר חוץ מלהצביע ש"ס. נקודה. זה לא פוליטיקה וזה לא כלום. תגידו שמדבר פוליטיקה, מה שאתם רוצים. רבותיי, זה תורה. זה פשוט להחזיק את הגחלת ולהילחם בשונאי התורה שרוצים לעקור תורה מהעם הזה. לעקור תורה מהארץ הזאת. להביא לירושלים, רבותיי, ירושלים, להפוך את הכותל המערבי למקום שיבואו לשם מי שרוצה ואיך שרוצה, באיזה צורה שרוצה, להפוך את זה לנשות הכותל. רבותיי, אתם לא מבינים באיזה סכנה אנחנו נמצאים. אנשים יושנים בעמידה. אז מה אנשים תרצים לתרוצים? שמע, נמאס לי לבחור, אין לי כוח לבחור. מה אני אבחר? אתה משוגע כבר 3 פעמים, בוועד הבית היה לי פחות השנה. תעזוב אותי. סלח לי. מה זה קשור עכשיו? נמאס לי, לא נמאס לי, אין לי כוח, התייאשתי? סלח לי, אני אשאל אותך שאלה. אם זו מצווה, גם אם יש 30 פעם בשנה בחירות, אשאל אותך שאלה, מחר בבוקר, כל יום תפילים, עזב, נו. נניח, בעזרת השם, בשמיטה. מה זה שטויות האלה? כל בוקר אתה תקום, אתה תניח תפילים. עוד מעט הגיע פסח, נו, כל שנה מצא. השנה אני הולך על לפה. לפה, תקבל כפה, מה לפה? פסח. אם צריך עוד פעם בחירות, עוד פעם בחירות, עוד פעם להתייצב, אני אתייצב כמו חייל, ריבונו של עולם, בשבילך 4 פעם ביום להצביע, 80 פעם ביום אני אצביע. מה זה? מה, יש לנו איזשהו קטע שיכולים להגיד לקדוש ברוך הוא, שמע, נראה, עד פה, הגזמת? מה זה הדברים האלה? התורה נמצאת בסכנה ואנשים מבלבלים את המוח ומתרצים תירוצים? מה זה הדברים האלה? אסור להיות שאננים.